העצים צומחים, ומה הבתים עושים? עומדים, והעננים נוסעים, נוסעים, והקוצים עושים סופות, ומה הציפורים עפות, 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 עד שמתעייפות. הזמן עובר ככה, והאדמה יפה, אז מה? אז מה? אז ככה. מה עושים ההרים? מהומה, ומה רכבות עושות? מהומה, ומה עושה הצאן? אבק, ואוניות עושות מרחק. ומה עושה הים? ים, ים, מה עושה השמש? יום. ומה עושים הכוכבים? נופלים עלינו ממרום, נופלים, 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 לאן? לשום מקום. הזמן עובר ככה, והאדמה נחה, אז מה? אז מה? אז ככה. מה עושים העצים? צומחים, ומה